אלה, אתה שומע אותי? שומע אותי? אני לא שומע אותך, אני לא שומע. עכשיו שמעו אותך דווקא טוב. אייל, נשמה, יש לך כפתור של מיוט מצד שמאל למטה, תלחץ עליו. סבתא, יש לך... זה... לא, דודה חדווה. לא, תקשיבי, לא המסך הזה. כן, שומעים. פרק שלן. לא לזוז. בדוק, אחי. לא לזוז. כולם מורידו את האפליקציה? לי יש את האפליקציה של זום, כן. לא, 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 לא את זום, את מה ששלחתי בקבוצה לפני. sacatzeno rolsno maraki serre volo in vez de hasamuti shugo ni regalo el otro sama ni club con hasamuti batania leja esta aplicacia se shalachti ken akhla el ad leja esta aplicacia esta 13% mena ata morid ata akhsab eyal leja esta aplicacia eyal leja אייל, אתה אוהב אותי? אייל, שלום. בוא, אני שומע אותך, מה אתה אומר? יש לך את האפליקציה? לא, אני לא שומע אותך. אייל, יש לך את האפליקציה? מה? יש לך את האפליקציה? יש לי את האפליקציה. יש! איזה אפליקציה, איזה, יש לו זום. לא, איזה אתה רוצה? תראה, גם אלד נתקע מחייך, מה קרה? בוא אנחנו, תקשיב, מתניה, בוא אנחנו גם נעשה. מתניה, גם אנחנו. אני היחיד שנשארתי על הזום, כולכם עם חיוך. נתקענו עם חיוך.